שלום לכל החברים הנחמדים. היום אנחנו בראשון לאוגוסט 2024, וזאת גלי לוסי, משאירה לכם פה סרטון. נענה לכל מיני שאלות לגבי מה קורה בישראל, מה צפוי לקרות בימים הקרובים. אני משתמשת בערכת הקלפים של אן מארי אדלד לנורמנד. זאת הערכה, יש את הכישורים לערכה הזאת אצלי באתר. אני שמה את הערכה בצד, לוקחת את ערכת הקלפים ומתחילה לערבב את הקלפים. אנחנו נשאל היום לגבי מה צפוי בישראל בימים הקרובים, שבועות הקרובות, לגבי תקיפה מאיראן, חיזבאללה, חות'ים, תות'ים וכל מיני דברים. ואנחנו נסביר בעצם את הסרט האחר, כי אין אמת אחת, שעומד מאחורי הקלעים, בסדר? אז אני עכשיו מערבבת. בסדר, אתם תראו. בואו נשאל שאלות. לוקחים את ערכת הקלפים ומתחילים לשאול שאלות. מבקשת לדעת מה צפוי במדינת ישראל בימים השבועות הקרובים לגבי תקיפה ממדינות ערב לתוך ישראל, מה באמת קורה ומהו הסרט האמיתי. נרגיש שאנחנו מערבבים והגענו באמת. הגענו ליעד, ונתחיל לפרוס. אני פורסת בשלשות, קורא אותם בזוגות, ואני עושה את זה יחד איתכם אונליין, נכון? לא יודעת בדיוק מה יצא, אבל מה שיוצא אני תמיד מרוצה. בואו נראה מה הולך להיות בישראל בימים הקרובים, שבועות הקרובות, במהלך אוגוסט, ספטמבר, אולי קצת יותר. אני אנסה להכניס כמה שיותר קלפים, למרות שהשולחן קצת מצומצם. בואו נראה. אם אני ארצה עוד קלפים, אני אפרוס. אני שמה אותה בצד. טוב, נתחיל לפרוס. ניקח עט או עיפרון, זה לא משנה, ונתחיל לדבר על מה שיוצא לנו. את הקלפים האלה תמיד פורסים אותם בשלשות, קוראים אותם בזוגות. תמיד הקלף שאחרי מעיד על הקלף שלפני. יש את חוברת ההסבר אצלי באתר בשפות שונות, קונים את זה באמזון. טוב, נתחיל מהקלף הזה. מהקלף הזה מדבר על יש איזושהי תוכנית, תכתובת, מסרים, עיתונות, דיבורים, נכון? הרי מי שבאמת שולט, אני תוך כדי כמובן משלבת את התקשור של הישויות, מי שבאמת שולט במדינת ישראל, בכל המאורע הזה שנקרא תרחיש מלחמה בישראל, זה הכובעים הלבנים. מה זה הכובעים הלבנים? זה צבא ארצות הברית, תחת הנשיא הנסתר טראמפ. בסדר? זה סרט, אנחנו רואים סרט. למי שרק עכשיו יצטרף אלינו ולא יודע מה זה כובעים, תתעדכנו בטלגרם, יש את הקבוצות אצלי באתר. אז בעצם יש פה איזושהי תוכנית שצבא ארצות הברית, נכון? יש פה משהו לפעולה, משהו שתוכנן גם הרבה מאוד שנים. אישה שלוקחת את הפתק הזה, יש לה פתק ביד, יש לה מסמך, מכתב, אישה דוהרת ומתחילה לעשות דברים. הכובעים הלבנים מתחילים לעשות דברים, בסדר? אז יש פה מסמך, יש פה תוכנית, יש פה אישה שדוהרת ועושה את זה. תתפלו שכל הדבר הזה לטובה. אם היה פה לרעה, היינו רואים פה קלף אחר. השורה הראשונה מדברת על מסמך, מדברת על סוס דוהר, קלף הבשורה, והקלף השלישי מדבר על בוקה, זר פרחים. הפירוש של זה, מכתב, תוכנית, נעשית באופן מהיר ביותר, מובאת לפועל, והקלף השלישי מדבר על לטובה. כל מה שקורה, קורה לטובת האזרחים. עוברת לשורה השנייה, תזכרו תמיד שהקלף האחרון בשורה העליונה הוא המשכו של הקלף הבא. הוא הבן זוג שלו. אז אם יש לי משהו טוב, ספינה. משהו טוב שמגיע מחול, ארצות הברית, נכון? המסמך, התוכנית של ארצות הברית. אז משהו מגיע מחול, יש לי את המסמך, יש לי את התוכנית, את הבימוי, את התסריט של צבא ארצות הברית, לנקות את ישראל
מהמבנים של הדיפ סטייט קבל, ששלטו במדינת ישראל והפכו את האזרחים שלה לעבדים. היה מתחת לפני האדמה מנהרות, עדיין יש מנהרות, כמובן שרובם הם כבר סתומות, לקודות, מופצצות. יש כמה בודדות שדרכם חברי הקבל משתמשים בהם כדי לברוח. אז מה אנחנו רואים פה? יש לי פה את חול, יש לי פה משהו טוב מגיע מחול, נמצא בתוך הבית, חול בתוך הבית, ויש לי מגדלים. מגדלים יכול להיות ממשל, עיריות, צבא וכו'. מה זה אומר? השורה השנייה מדברת על משהו טוב שמגיע מחול, צבא ארצות הברית. הם נמצאים בכל הגבולות של מדינת ישראל. מהים יש את ה-so called חוטים, אין דבר כזה באמת חוטים, לא ראיתם חוטים ולא תראו חוטים. הכל באולפני CGI של הטלוויזיה, זה סרט של הוליווד שמקרינים אותו ועושים אותו באולפנים ומשדרים אותו בחדשות. החדשות, המדיה, התקשורת, נמצאת בידיים של הכובעים הלבנים. וכל מה שהם מביאים בתקשורת, האנשים כאילו בולעים את זה בחדשות, נכון? אבל זה סרט, זה תסריט, הבימוי של צבא ארצות הברית. אז יש לי משהו טוב, מגיע מחול, נכנס לתוך הבתים, זה יכול להיות גם קשור לתקשורת בתוך הבתים, ה-EBS, EBS זה שידורי החירום. אז יש לי משהו טוב שנכנס לתוך הבית, זה יכול להעיד גם על צבא וממשלה שנמצאים תחת שליטתם של הכובעים הלבנים. כאשר אני עושה בפריסה, בקלפים האלה, פריסות למדיניות, כשאני פורסת את הקלף של הכלב ויוצא לי אותו, הוא מדבר על הכובעים הלבנים. זה החבר שלנו, ידיד, ששומר עלינו, שזה צבא ארצות הברית, כי אנחנו שייכים למדינת ארצות הברית. המדינה ה-52 של ארצות הברית, זה כתוב בספרים שלי מ-2014, שישראל תהיה משויכת לארצות הברית. אז השורה השנייה מדברת משהו טוב מגיע לחול, ומחול נכנס לתוך הבתים, מגן על הבתים, מגן על בתי האזרחים, ושולט על הממשלה, שולט על ההיררכיה, שולט על הצבא. עוברת לשורה השלישית. ממשלה, צבא, שמש מדברת על חשיפה. הכובעים הלבנים חושפים את האויבים מבפנים שנמצאים בממשלה, בהיררכיה הבכירה. זה יכול להיות אנשים שהם בעלי עסקים מאוד עשירים בישראל, שהפכו את המדינה למכרה לדברים לא טובים. זה יכול להיות סחר באנדרנוכרום, תבררו מה זה אנדרנוכרום למי שחדש, סחר באיברים, קצירת איברים, זה נמצא מתחת לאדמה, מתחת לבתי החולים, לא רק בישראל, בכל העולם. כל בתי החולים בדרך כלל מקושרים במנהרות מתחת לאדמה, ויש שם סחר לא חוקי, פשעים מתחת לאדמה. זה נכון גם למנהרות מתחת לאדמה, זה נכון לבתי זיקוק ולכל מיני דברים, בסדר? תחנות כוח, בתי זיקוק. אנחנו כל פעם חושפים ולומדים על מה שהיה מתחת לאדמה, כי מדינת ישראל זה תאגיד, זה לא ממשלה. אין ממשלה באמת. מי שחוקר ומגלה בעצם שהוקם תאגיד של רוטשילד, שהולך ומתפרק, אנחנו עוזבים את דגים של שליטה ועוברים אל הדלי, אנחנו עוברים אל עידן החופש. אז השורה השלישית מדברת על ממשלה שנחשפת, השמש חושפת אותה, היא חושפת את מה שמגיע מחול. מה מגיע לנו בחול? מגיע טילים, נכון? שאלנו על טילים. אז יש גם טילים שמגיעים מחול כאילו לתוך בתים, אבל זה לא לבתים, לא הולכים לפגוע בבתים. כי יש בשורה שאומר שהבתים שמורים, יש לי זרי פרחים. הבשורה אומרת, הבתים של האזרחים הם שמורים. מה הולכים להיות הטילים? להשמיד את המבנים של הממשלה. השמש חושפת את התקשורת, היא מביאה את התקשורת אל האנשים, אל הבתים. הולכים להיות 10 ימים בערך, או בוא נקרא לזה כמה ימים שצריך במהלך חודש אוגוסט. זה אמור להתחיל בימים הקרובים, אני חושבת שזה מחרתיים, לי נראה שזה 2 לאוגוסט. יש לי את התאריך הזה הרבה זמן בראש ופרסמתי אותו כמה פעמים בטלגרם. אז זה יכול לדבר, גם המספרים האלה מדברים על 1, 3, 1, 2, 1, 8, בערך ימים של
תוך שבוע, תוך 8 ימים, אפילו משהו יותר קצר, בין אחד, נכון, השני לאוגוסט, השלישי לאוגוסט, בין הימים האלה משהו הולך לקרות בישראל. מה הולך לקרות בישראל בשורה הזאת? יש לי שמש נכנסת, היא חושפת את האמת, היא מרגיעה את האזרחים בבית, התקשורת תרגיע אתכם. יחשפו לכם אמת אחרת בתוך החדשות, יהיה כמו סייבר שישתלט על ערוצי החדשות, ויקרינו לכם משהו אחר. בסדר? יספרו לכם דברים אחרים שהולכים להיות בישראל, ירגיעו אתכם. הטילים לא הולכים ליפול על הבתים של האזרחים, אלא רק מה שקשור לממשל, מה שעשה פשעים נגד האנושות. הכובעים הלבנים קשורים לשליטה מלאה על התקשורת. ציפורים זה תקשורת, כובעים לבנים נמצאים לידם בשליטה מלאה ושולטים על הממשלה. שורה רביעית, כובעים יוצאים, נכון? מוציאים את האמת לאור. תראו איזה יופי. מה הכובעים עושים? הכובעים מוציאים אותנו מתוך הכלא שממנו חיינו. הכובעים הלבנים משחררים אותנו מהכלא שנקרא מדינת ישראל. היינו עבדים, שילמנו יותר מדי ביוקר, שילמנו מיסים, נתנו חיילים לצבא, כל המלחמות, כל הפיגועים, כל הטרור היה ממומן, היה גם מתוכנן על ידי ארגונים פנימיים בתוך ישראל, שאנחנו חשבנו שהם הגיבורים ששומרים עלינו. זה גם קשור לצרות הלכת לחפש, זה קשור לכוחות ביטחון, לארגוני חסמבה וכל מיני דברים כאלה. אז הכובעים הלבנים משחררים את האזרחים בישראל החופשי, בכך שהם מפרסמים את האמת בטלוויזיה, בבתים של האזרחים, ומשחררים אותנו מהתלות הזאת שנקראת ממשלה, כי ממשלות בכל העולם הם האויב של האזרחים. אנחנו יוצאים לחופשי, אנחנו לא צריכים ממשלה, אנחנו צריכים משהו טוב שישמור עלינו, ומשהו טוב שישמור עלינו זה צבא של מדינה אחרת, כי אין לנו יותר אמון בצבא שלנו, שלא הגיע 8 שעות למקום מאוד ברור וגלוי, שלשם היו צריכים לשלוח מסוקים, מטוסים ולהציל את האזרחים, ונמנעו מלהגיע 8 שעות ולא חקרו וטיטו והתעלמו לא רק ממה שקרה, הם גם התעלמו מהחקירה עצמה. הכובעים הלבנים משחררים את האזרחים בישראל. הכובעים הלבנים חתמו חוזה, יש לנו חוזה עם ארצות הברית. אנחנו שייכים לארצות הברית כבר מ-2017, מהרגע שטראמפ ניצח בבחירות, הגיע למזרח התיכון ועשה את הסכמי אברהם עם כל מדינות ערב. חתם, הגיע גם לישראל. מאותו רגע מי שהיה צריך לעצר, הראשים הבכירים נעצרו והוחלפו בשחקנים עם מסכות סיליקון. אז יש לנו חוזה של הכובעים הלבנים שהם מיישמים אותו, הם מוציאים אותו לפועל, כי השמש חושפת ומוציאה לפועל. אז יש לי חוזה שהיה סודי למשך הרבה מאוד שנים, נכון? כי הם פועלים לפי ספר, ספר זה סודות, כי הכל היה סודי. עכשיו הסודי הולך להתגלות לאט לאזרחים, כדי שלא נתפוצץ מחומרים של מידע, במיוחד כאשר מרבית האזרחים בישראל הם לא מודעים לסרט האמיתי, שאנחנו מדברים על זה בטלגרם. השורה הבאה, יש לנו שורה חמישית, יש לנו עכברים. מה הם עושים? הכובעים הלבנים שכתבו את התוכנית הזאת למשך 70 שנה ויותר, חושפים אותה, מביאים אותה לפועל, החוזה יוצא לפועל, בסדר? מה יוצא לפועל? עכברים. בכל ערכת הקלפים, עכברים זה הקלף הלא טוב היחיד בכל הערכה, והקלף של העכברים אומר שהוא מוציא אותנו לחופשי מהעכברים ששלטו עלינו, כוחות ביטחון, צבא. אנחנו מדברים על הבכירים, לא מדברים על אנשים בסדיר, לא מדברים על איזה מזכירות, מדברים על הבכירים שהשתלטו על הארגון ועשו בו במה שהם רוצים. הם גזלו גם את תקציב הביטחון 80 מיליארד בשנה, וכל מה שהם יודעים זה להתעסק ולהתנהל במלחמות, לכן הם כל הזמן שמרו על התדר של הפחד, בסדר? כדי שאנחנו נפחד ונגיד להם אין בעיה, יש לכם את כל הפריבילגיה למשוך ולסחוט כל שנה 80 מיליארד מהתקציב. אז הכובעים הלבנים רודפים אותם, מכניסים אותם לכלא, אנחנו משוחררים מהכלא והם נעצרים. יש גל מעצרים בתוך ישראל כבר הרבה מאוד שנים.
ועכשיו במיוחד, כי כל הגבולות בישראל תחומים, אין להם לאן לברוח. עכשיו, בואו נקרא את השורה החמישית. יש לי עכברים, יש לי לב, הם עושים את זה באהבה, את המרדף אחרי הטיפוסים האלה. ויש לי עוגן. זאת אומרת, המרדפים האלה אחריהם זה משהו ממושך ויקח גם יותר זמן. בסדר? אבל זה לא קשור לפיצוצים וטילים, עוד מעט אנחנו ניכנס לזה. יש פה את הגנרל הגדול, אנחנו קוראים לזה טראמפ. הוא נמצא במקום ציבורי, הוא מדי פעם ייתן את הדיווחים, בסדר? לא תמיד הוא ייתן את הדיווחים, יכול להיות מישהו מטעמו או מטעם הכובעים הלבנים, ייכנס לתקשורת וידבר. יש פה גבר מדבר לתקשורת ונותן את הפרשנות שלו בתקופה שהאזרחים יהיו בתוך הבתים, בסדר? יש לי מקום ציבורי, בן אדם מופיע במקום ציבורי, חזון חדש נולד, המדינה מתחלפת, משתנה. מדינת ישראל עוברת שינויים אדירים. השינויים האלה, זה הקלף הזה, השינויים האלה כבר מ-2017, השינויים האלה כתובים בספרים, השינויים האלה נכתבו על ידי הבימוי והתסריט של הכובעים הלבנים. אנחנו נחולק גם ל-28 או 27 מחוזות, בדיוק כמו בארצות הברית, שזה נקרא קאונטינס. ישראל שייכת לארצות הברית. ארצות הברית לא תשייך את ישראל אליה, מבלי שישראל תתנקה מתוך העכברים שבתוכה, שהם האויבים שהרסו את המדינה מבפנים. בואו נסתכל עכשיו לגבי טילים. הפריסה יכולה לדבר על הכל, כי על זה שאלנו. עכשיו, האם אתם שואלים לגבי טילים, האם יהיו טילים על אזרחים או על בתים של אזרחים? החלק הזה מדבר על זה שלא, משהו מגיע מחול לכיוון של, אתם תרגישו כאילו טילים נופלים עליכם, או שיהיו זיקוקים בשמיים, אבל בפועל זה נופל על ארגונים, מבנים, תשתיות של הממשל, בסדר? של הממשל. הבשורה היא אומרת שהאזרחים בעצם מוגנים, הכובעים הלבנים בשליטה מלאה, הם יעשו הכל שהטילים האלה, הם אומרים לי גם עכשיו, עושים הכל כדי שזה יהיה באופן מדויק ביותר. בסדר? תהיה רגיעה בטלוויזיה, תקשורת תגיע לבתים. תקשורת בבתים זה יכול להיות אינטרנט או טלוויזיה. מדי פעם יהיו גם הפסקות חשמל, הם אומרים, וכל מה שצריך זה להצטייד בפנסים, נרות, אוכל יבש, אם אתם רוצים קצת מים, הכל בסדר, שימורים, סוללות, מה שאתם רוצים. לאיזה תקופה? 3 שבועות, חודש, גג, חודשיים. זה אמור להיות במהלך חודש אוגוסט, כל הדבר הזה. בסדר? כל הסיפור הזה אמור להיות למשך חודש אחד. זה יכול להתארך למשך חודש וחצי, אבל אי אפשר לדעת מעכשיו מה יקרה, כי דברים כאלה קורים, ואפשר לדעת אותם תוך כדי פעולה. הטילים האלה הם מאוד ממוקדים, הם יפלו באופן ממוקד. אנחנו יכולים לעשות פריסה נוספת ונשאל רק על הטילים עצמם, בסדר? שלא תפחדו שזה ייפול עליכם. אני לוקחת את ערכת הקלפים ומתחילה לערבב אותם. אוקיי, לקחתי ככה, נחתוך אותם ככה. האם הטילים הולכים לפגוע באזרחים? האם זה הולך לפגוע באזרחים? כמובן שאת השאלה שאלתי כשהרבבתי, אני יכולה לשאול גם בלב. האם זה הולך לפגוע באזרחים? בואו נראה מה יקרה. ניקח מפה קלפים, בסדר? נערבב אותם. ניקח מכאן קלפים. הנה, ניקח מפה קלפים. שיצא לנו פריסה מעניינת. אני פורסת את זה יחד איתכם. האם הולך להיות, בוא נראה, תוהו ובוהו בישראל, האם הולך ליפול על האזרחים? אז יש לנו את הפריסה הזאת. מה היא אומרת? קודם כל זה מתחיל בלא. השאלה ששאלתי, האם הולכים ליפול טילים על בתים של אזרחים במדינת ישראל? התשובה היא לא. לא. בסדר? לא. ההר חוסם. התשובה היא לא. מה הולכים? למוטט, מוות, למוטט, מוות, למוטט. משהו שהוא תנכי, כי הקלף הזה מדבר על היסטוריה תנכית, זה קלף של קו הכוכבים.
מדבר על דברים פרה-היסטוריים. אנחנו מתנתקים עכשיו מהכוזרים, מהציונים. משהו מגיע, חסידה מגיעה באופן מאוד חכם. השועל הוא דמות מאוד חכמה בפריסת הקלפים. הוא עושה את זה באופן מאוד מדויק, והוא מגיע עם פרחים. אין פגיעה בבתים של אזרחים. במה יש פגיעה? החסידה הולכת להביא משהו על מוסדות המדינה. בסדר? כובעים לבנים נמצאים במרכז הפריסה. נמצאים בשליטה מלאה. הם פועלים לפי חוזה. לשמור ולהגן על האזרחים. הם חושפים את האמת. הם מביאים אותה מחול. הם מצליפים בחוזה שלהם, מצליפים על הדמויות, בסדר? חושפים, מביאים מחול מידע ומצליפים. על מי? על המדינה. כובעים הלבנים בשליטה מלאה על מה שקורה בתוך המדינה, על מה שקורה בצבא. חיל האוויר מקורקע, הוא לא יכול לתפקד כמו שהוא רצה, כי הם לא הגיעו 8 שעות. וגוף שלא מגיע 8 שעות, סימן שצריך לחקור אותו, ובכך שלא חקרו אותו, לכן הם קרקעו אותו. אומרת הישות. יש לי את הקלף הבא, עוברת לבא. יש לי פה חזון חדש נפתח למדינת ישראל. האזרחים מתחילים להשתחרר, יש בשורה. יש דמות של אישה. אישה לפעמים בקלפים, כשמדברים על פריסה ביטחונית, יכולה להעיד על הפסל של הליברטי של ארצות הברית. אנחנו משויכים לארצות הברית. יש לי נחש שמתחלף לאהבה במקום הציבורי. לא יהיה נזק לאזרחים, לא יהיה מרד אזרחים. יש כל מיני מפלגות הזויות בישראל שרוצות לעשות נזק ולעשות המרדה. זה הולך להשתנות לטובה. ההמרדה, התוכנית של לעשות רע, הולכת להשתנות בטוב. הנחש מתחלף ללב עם ברבורים במקום הציבורי. תהיה התלכדות אזרחית. תזכרו שכל פעם שיש מלחמה בישראל, יש התלכדות. אף פעם אין מרד. או תסתכלו מה היה במלחמת המפרץ למשל. אף פעם לא היה מרד. זה הולך להיות ממוקד. בסדר? אני רוצה לפרוס עוד קצת. בסדר? זה הכל בשבילכם, הפריסה עם הקלפים. לא לפחד, לא לפחד, לא להיכנס לפחד. לא להיכנס לפחד. כשאני נותנת, כמו שעשיתי בתקופת הקורונה, נתתי לכם את האינפורמציות כדי שלא לפחד. והרגעתי אתכם, ודברים שאמרתי לכם באמת קרו. אז אם עברנו את התקופה החשוכה של הקורונה, אנחנו נעבור את זה. זה זבנג וגמרנו, בסדר? לא לפחד. בואו נראה את התקיפה. האם איראן, חות'ים, חיזבאללה הולכים לתקוף את מדינת ישראל? בואו נתמקד בזה. יש הרבה. דברים נפתחים. הרבה מאוד דברים לא טובים נפתחים. בואו נקרא לזה טילים, בסדר? לא לפחד. יש לי בן אדם ששומר, פועל לפי תוכנית. הוא נמצא שם הרבה מאוד זמן, הרבה מאוד שנים בתוכנית הזאת. JF קנדי, טראמפ וכו'. יש לי את קו הכוכבים, עושים תיקון תנכי, פועלים לפי תוכנית סודית, ספר סודות. זה החוזה שיש להם, להגן, לשמור על האזרחים, לחסל את המבנים של הקבל. האם זה הולך לפגוע בישראל? אין לי פה פגיעה. הם מצליפים, בסדר? מצליפים. אישה שומרת מביאה בשורה. אני רוצה להביא עוד פעם פריסה נוספת, מערבבת אותם. לגבי, עכשיו נתמקד רק על הטילים שמגיעים כביכול מאיראן ומחות'ים וחיזבאללה ומכל הבא ליד, נכון? עכשיו, יש תרחיש מלחמה, זה אתם צריכים להבין. יש תרחיש מלחמה, התרחיש הזה, התפקיד שלו זה לרסק ולהשמיד את המבנים שלא היו טובים בישראל, המבנים שהרסו את החיים של האזרחים, בריאותית, נפשית, כלכלית וכו'. מפעלים שהרעילו אנשים, תשתיות שהזיקו לאנשים, בסדר? תשתיות כוח, חשמל וכל מיני דברים. כל מיני ערובות שהוציאו עשן שהוא לא בריא. מה שהרס את הבריאות, מה שהרס את החיים הכלכליים, מה שהפך את האזרחים לעבדים, הולך להיות מושמד. פשעים נגד האנושות מעל הקרקע ומתחת לקרקע, זה יכול להיות מוסדות של רפואה, בתי חולים,
זה יכול להיות אזורים מסוימים, מבנים מסוימים. אי אפשר לפרסם כל מבנה ומבנה. היא אומרת לי, המוסדות, המבנים, התשתיות שהרסו את חיי האזרחים יושמדו. מדינת ישראל היא לא מדינה, היא תאגיד שהיה שייך לרוטשילד והופסק להיות התאגיד שלו בשנת 2020, משהו כזה, בתחילת הקורונה, ומפה הם ניסו לעשות את האג'נדה של 2030 ולהשמיד את האזרחים, הכניסו להם את החיסונים וכולי, לא משנה, כדי לדלל את האוכלוסייה. מדברת על החיסונים של הקורונה, גם מה שהיה לפני זה לא היה טוב. אבל המדינה שלנו מתנקה מכל התשתיות של הדיפ סטייט / קבל. התשתיות האלה היו מסביבנו בכל מקום, בכל המדינה, הן היו מפוזרות מעל האדמה, מתחת לאדמה, וכל מה שהרס לנו את החיים, לסביבה שלנו, למדינות אחרות הרס את החיים, במיוחד ארגוני חסמבה, שהרסו במדינת ישראל ובכל העולם, המוסכניקים והעובדים שלהם, השבאבניקים, שהקימו תשתית עולמית לשליטה במידע, בידע, בחדשות. לא יכולתם לשדר שום דבר בטלוויזיה מבלי שזה היה עובר אישור שלהם, זה לא משנה איזה תוכנית או איזה ערוץ חדשות. הכל היה עובר את התשתית שלהם, את האישור שלהם. מ-2020 בערך, לאט לאט התשתיות התחילו להפוך להיות התשתיות של הכובעים הלבנים בשליטה מלאה. ברגע שאתם שולטים על התקשורת, אתם שולטים על המידע, שלטתם על המידע, לא שלטתם, אבל כיוונתם את האזרחים לחשיבה מחודשת. עכשיו נשאל עוד הפעם לגבי חיזבאללה, איראן, בסדר, איראן, חיזבאללה תוקפים בטילים את ישראל. מה קורה בתרחיש הזה של המלחמה? בואו נסתכל ביחד. ממשלה, או מקום הרי אנחנו שואלים מי תוקף את ישראל, או מי עתיד לתקוף את ישראל, איראן, חיזבאללה, חות'ים. תראו מה יוצא בשורה הראשונה. יוצא לנו גוף, בסדר, אנחנו מדברים על החות'ים, איראן, הם באים בפרחים, הם באים להקל עלינו, זה קלף הבריאות. נורא יפה, נכון? עשרת הספירות, זה נמצאת בתוך הגזע. הם באים להציל אותנו. איראן לא תוקפת, זה הכל סרט, חות'ים, אין דבר כזה חות'ים. זה הכל המצאה באולפנים של CGI, אין דבר כזה חיזבאללה. אין אותם כבר ממזמן. בתוך המזרח התיכון יש שלום עם הסכמי אברהם, בין כל המדינות. לכן כל מה שאתם רואים, זה נחתם על ידי טראמפ ב-2017, כשהוא סייר במזרח התיכון. הוא החתים גם את ישראל על ההסכם הזה. אבל יש גורמים בתוך המדינה שלא אהבו את ההסכם הזה, ולכן יצרו גם את 7 לאוקטובר, שניסינו לעשות רפורמה משפטית. לפני שנה, בקיץ שעבר. וברגע שלא רצו שיגעו בשופטים, קמה מפלצת מתוך המדינה, וגררה את כל המדינה לעזה, ל7 לאוקטובר וכל מה שהיה. תבינו מה קורה בתוך המדינה, כי האויבים היו הגיבורים שלנו. והכל עכשיו משתנה, כי הכל נחשף. אז יש לנו מדינות, נכון, היררכיה, ממשלות, איראן, חות'ים, חיזבאללה, באים עם פרחים להציל אותנו. הקלפים הבאים. נכון, זה ייראה לנו כאילו יש נחש בשמיים, זורקים עלינו טילים, אבל הטילים האלה, תראו את הקלפים, הטילים האלה הם נחתכים, יש הרבה זיקוקים בשמיים. זה אומר שזה לא בא לפגוע בנו, כי יש לי פרחים. זה בא לחתוך את הנחש. הממשלות האלה חותכות את הנחש, את הדיפ סטייט, את הישות הציונית הכוזרית שהרסה את המדינה בתוך המדינה. בסדר? כל מיני שמאל קבל, זה לא משנה, כי השחקנים נמצאים בכל המפלגות. המקוריים הוחלפו בשחקנים עם מסכות סיליקון. אז הם שולחים את מה ששולחים כדי להרוס את הישות הציונית, הכוזרית, שהרסה את המדינה. אין דבר כזה ציוני. זה הכל בלופים, בסדר? אנחנו העם העברי, גם אין דבר כזה יהודי. יש את איזה מרדכי היהודי, בתנ"ך אין יהודי.
יש את עם ישראל, העם העברי, אנחנו גם דוברי עברית. אז מה הם עושים? חיזבאללה, איראן, בסדר? חות'ים, הם באים בפרחים, הם לא באמת קיימים. מי שמפציץ זה צבא ארצות הברית. באמתלה, בסיפור כיסוי שכאילו מדינות ערב זורקות את זה והורסות את המתקנים, תשתיות ומבנים של הישות הציונית. יש שמחה בלב, כי זה מדבר על שמחה קצרה. ממשיכה וקוראת, זה מגיע מחול, נכון? הרבה טילים יפלו, אנחנו מדברים על טילים, ויש גנרל, טראמפ, שמכתיב את כל הסיפור הזה. נעשה פה תיקון תנכי משמיים. סוף סוף מצליפים. נכון? יש פה הרבה פצצות, דגים זה הרבה. מה עושה השוט? משבית, שולט, הורס, חותך. בסדר? חותך את הישות הציונית. הטילים מגיעים מחול, כביכול מאזור הים. יש גם את המוטות, מוטות האלוהים מהשמיים, והם יורדים עליהם והורסים להם את התשתיות. עם ישראל יוצא לחופשי, טראמפ משחרר את עם ישראל. העם העברי יוצא לחופשי. יש פה תיקון תנכי מתקופת התנ"ך. ציבור, בשורה, נגמר. נגמר, איזה יופי. הציבור בישראל יוצא לחופשי. בשורה מגיעה. אז מה ששלט עלינו מת, נגמר, מושמד. זה נגמר. עושים תיקון תנכי מלפני אלפי שנים. משמידים את מה שהרס והשתחל לתוך המדינה. מתקופת התנ"ך עד עכשיו, כל מיני כוזרים שהסתובבו בעולם, נכנסו לישראל והרסו את המדינה מבפנים. הם נמצאים במערכת המשפט, הם נמצאים בצבא, הבכירים, הם נמצאים, זה השופטים, זה הבכירים בצבא, זה כל מיני ארגוני קרן וקס, זה כל מיני תנועות של טרור מבפנים, כל מיני בני דודים לנשק ואויבים לנשק. היא אומרת בתוך הממשל, בתוך הפרלמנט, הכל הולך ומתנקה, הכל הולך ונגמר. תראו איזה יופי של קלפים קיבלנו. אנחנו לא ניפגע. זה הכל סרט. זה מדבר על חיזבאללה, מדבר על איראן, מדבר על חות'ים. אין באמת מהם טילים. ארצות הברית עושה את הכל. הגנרל, צבא ארצות הברית נמצא במשחטות מול חופי הים בישראל, דרך מוטות האלוהים מהשמיים, דרך מוטות האלוהים מהשמיים. הם יתחילו לעשות ניקיון בתוך המדינה. זה יהיה השמדה קצרה ביותר, קצר ביותר. השמדה כמה שיותר קצר, אני חושבת שזה 3 שבועות. כמה שיותר קצר. המגל מדבר על מהירות, הצלפה, קצר, חד וקולע. התושבים לא הולכים להיפגע כי הטילים האלה ממוקדים. זה מדבר על ארצות ערב, בסדר? וזה גם מדבר, זה יכול להעיד גם על ממשלה. תזכרו תמיד בקריאה, שעושים קריאה, בדרך כלל אני יכולה גם לצרף את הסוף להתחלה, ככה. הנה, רואים את זה כאן. הסוף להתחלה, בסדר? זאת אומרת, הממשלה מחוסלת. ממשלה זה כל הקואליציה, זה הקואליציה והאופוזיציה, זה כולם ביחד. נכון שהקואליציה משויכת לכובעים הלבנים, אבל זה שחקנים. הממשלה לא הייתה טובה, כל הממשלות בישראל לא היו טובות, כל המפלגות פילגו בינינו. עשו תמיד נזק, הם תמיד עשו נזק, בסדר? הכל נגמר, הכל מתחלף, המדינה או הגבולות שלה השתנו, ולא להגיד הנה עכשיו מזיזים אותי, מזיזים אותנו לטובה. המדינה מקבלת ארגון מחדש. מה שהאויבים מבפנים רצו לעשות זה לחסל אותנו. ואיך הכל מתהפך להם על הראש, כי הנחשים נקצרים. האויבים מבפנים נחתכים. תהליך מאוד מהיר. שהכובעים הלבנים עושים אותם, כי זה הגנרל. הולך להיות טוב. לא להיכנס לפאניקה.
אני אעשה את הפריסות האלה יותר בתכופות, אני יכולה לעשות כל יומיים, כל יום, כמה שצריך. אני אעלה את הסרטונים האלה, והכל יהיה בסדר. לא להיכנס לפאניקה, בבקשה. לא להיכנס לפאניקה. אתם תשמעו זיקוקים, היא אומרת, הישות, אתם תשמעו זיקוקים בשמיים ופיצוצים. תישארו בבתים. תישארו בבתים. חודש אוגוסט, תמיד אמרתי, חודש לוהט. זה יכול להתחיל ב2 לאוגוסט עד ה-28 לאוגוסט, או עד ה10 ל9. כי מה שקורה בחיים שלי הפרטיים תמיד קשור באיזשהו מצב לתאריכים בתוך המדינה. לא יודעת למה. אני משויכת לכל. לא לפחד. הכובעים הלבנים יעשו את המאמצים האבירים ביותר כדי שאזרחים לא ייפגעו. ואם בשביל להציל את האזרחים ולהוציא אותם לחופשי צריך, לא יודעת, למוטט כל מיני מבנים, ובמקרה היו שם, לא יודעת, 10 אנשים ששילמו בחייהם. זה מחיר כדי להציל 9 מיליון אזרחים בתוך המדינה. כי הם רצו לחסל אותנו בכל מיני מחנות פימה, דילול על ידי חיסונים של נשק ביולוגי, כי הם עושים את זה, זה עדיין קורה. הם רצו לחסל אותנו, ובא הצד הזה של צבא ארצות הברית תחת הנשיא הנסתר טראמפ, מציל אותנו האזרחים, הוא משייך אותנו אליהם, כי הם חייבים לשלוט במדינה הזאת, להנהיג אותה יותר נכון, כי מקום המדינה, מה שהלך פה זה פשעים נגד האנושות, שאנחנו לא ידענו את זה, לא הבנו מה קורה בתוך המדינה, והיינו תמימים ושירתנו בצבא, ועכשיו אנחנו מגלים מה7 לאוקטובר שאין באמת צבא, אין חיל מעופפים, אין מי שיגן עלינו, ומי שיגן עלינו חייב לבוא מבחוץ, ממדינה אחרת, כי אין לנו אמון במה שנמצא, אין לנו אמון במערכות הממשלה, אין לנו אמון במערכות שרוצים לפתח מלחמה מצפון, שלא תהיה. יהיו טילים, אבל לא תהיה כניסה של חיילים צפונה לתוך זה לבנון. זה לא יקרה. זה לא יקרה. אז בפריסה הבאה אנחנו נדבר אולי על זה, אבל זה לא יקרה, היא אומרת. אבל המדינה שתשמור עלינו זה המדינה של ארצות הברית, החיילים של ארצות הברית, יכול להיות המשמר האזרחי שהאזרחים יקימו, כי הכוח עובר לאזרחים. אזרחים יישאו נשק ברישיון וישמרו על עצמם, כי אם ב7 לאוקטובר לא היו לוקחים להם את הנשק שבועיים לפני, אזרחים היו יכולים להגן על עצמם. יש משמעויות לכל הסיפור הזה, וכל מה שמראים לנו בסרט הנוכחי שאין לנו אמון, אנחנו מאבדים אמון בתשתיות הקיימות, ונכנסים למשהו חדש שמישהו אחר שומר עלינו, מגן עלינו ומשמיד את התשתיות של הדיפ סטייט קבל שנמצאים מבפנים. כמה ישמידו? כמה שצריך. יכול להיות שזה 10 אפילו. לא לפחד. פה אני מסיימת את ההקלטה ונגיד את 2 המשפטים המתוקים שלנו. ניקח אוויר אל הריאות, חיוך על הפנים. תמיד תמיד להאמין באלוהים. כי הם עושים הכל שיהיה פה מדהים. גלי לוסי.